ערב טוב, צופים יקרים, ושבוע טוב לכולם. אנחנו שוב זוכים להיפגש איתכם כמדי יום ראשון בתוכנית שלנו עם המומחה הגדול לשם האדם, מזכה הרבים, הרב שמשון פוקס. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב לך לירון היקר, ערב טוב לכל הצופים, לכל המאזינים, לכל מי שנמצא איתנו. ערב טוב כבוד הרב. הרב, אנחנו במלחמה וזה לא סוד. אנחנו רואים מה שקורה, לצערנו חיילים ממשיכים ליפול בעזה. לא רק ליפול, יש לצערנו גם הרבה פצועים. בצפון בכלל לא שקט. חלק מספרים לנו, ויש הרבה גם דברים שלצערנו לא מספרים מעניין של הצנזורה. הרב, לאן פנינו מועדות? השאלה היא גדולה מאוד, וחשבתי הרבה. שהיום באתי לתוכנית היום, התייעצתי עם צדיק תלמיד חכם, וחשבתי סוד גדול, אבל לפני כן, לשאלה שלך, שאתה שאלת, ברור כשמש, שהפתרון מכל המצב הקשה שאנחנו נמצאים, ואנחנו נמצאים במצב לא פשוט, לא פשוט בכלל, אין מהצפון, אין מהדרום, אין באופן כללי גלובלי בכל העולם, אנחנו במצב לא פשוט. אמנם חלק מהעם, עולם כמנהגו נוהג, אבל אנחנו עשרות חיילים שפצועים, שהמשפחות שלהם סובלות והם סובלים, השם ישלח לכל החיילים רפואה שלמה. אמן. וכל כך הרבה משפחות שכולות שאין לנו הזכות בכלל לומר מילים איך לנחם אותם. ואנחנו באמת במצב שאף אחד לא מבין בכלל באיזה מצב אנחנו נמצאים. הפתרון היחיד, הפתרון באמת הבלעדי, זה רק משיח. שמשיח יגיע, זה הפתרון היחיד. הרב, אנחנו מדברים כל כך הרבה על משיח, ושומעים גם בעוד כל מיני מקומות אחרים, גם מדברים על משיח. הרב יכול להגיד לנו היכן המשיח מתחבא? אבל לפני שהרב ישתף אותנו, ואני מאמין שככה הרב עם העצות, זה שהוא מחובר לצדיקים, ייתן לנו איך להתמודד עם כל המצב הזה. אז חברים יקרים, זה הזמן שלכם לזכות במצוות זיכוי הרבים עוצמתית, לשתף כמה שיותר חברים, לסמן כמה שיותר לייקים, כדי שנזכה להגיע לעוד קהלים יהודים, ועוד לזכות את הרבים. ידוע, ומספרים לנו תמיד בהפקה, שככל שמסמנים יותר לייקים, ככל שיש תגובות, ככל שמשתפים, זה מגיע להפצה בהרבה יותר גדולה, ואתם לא יודעים איך הזכות הגדולה היא שלכם, שאתם מזכי הרבים. אבל מה אני מדבר, הרב? מה בעצם הזכות למי שישתף, למי שיסמן את הלייק הזה, כמו שאמרנו? אני חושב שכל מי שאיתנו, מדובר באנשים חכמים, ברי לבב, אנשים משכילים, אנשים טובים, אנשים טובי לב, אנשים שמצוות ואהבת לרעך כמוך עומד בראש מעייניהם. אז אני בטוח שכל אחד מאיתנו, לא צריך להרבות במילים, כל אחד מאיתנו בוודאי גם ישים את הלייק. ובקשה אישית, אם אתם חושבים שמה שאני אמרתי נכון, לא נכון, או יש לכם הערות באלף או הערות בעין לעניינים, אני אשמח מאוד שבתגובות לאחר התוכנית תכתבו, ובלי נדר יעבירו לי את זה ואני אתייחס לכל דבר ודבר. בעזרת השם. אז קדימה חברים יקרים, זכות זיכוי הרבים תלויה בכם, וכמובן דבר גדול מאוד, הרב גם כבר קיבל עדכון, חלק הוא לא קיבל את העדכונים, שהרבה מאוד אנשים מתעניינים לגבי העניין של החוגי בית. יש הרבה אנשים שרוצים ומעניין אותם, אבל אנחנו כמובן נדבר על זה בהמשך וניתן את הפרטים בהמשך, איך אפשר ליצור קשר ולהזמין לא רק את כבוד הרב, עוד רבנים ומרצים מערוץ 2000, אז אנחנו בעזרת השם רוצים לשמוע את הרב. הרב אמר לנו עם המשיח, אמר שזה הפתרון, אבל כבוד הרב יודע איפה משיח מתחבא? מי אני הקטן שאני אגיד איפה משיח מתחבא, אבל ממש כיוון שאני זוכה לבמה היפה הזאת, ולבמה המיוחדת הזאת, ולבמת הקודש אני קורא לזה, פה בערוץ 2000, אני מרבה להתייעץ עם תלמידי חכמים וכולי, לא לסמוך רק על, איך כתוב, ועל בינתך לא תישען. אז אני לא רק על הבינה שלי. ואני רוצה להגיד לכם שבסייעתא דשמיא אני הולך במהלך התוכנית הזאת, לירון לא יודע, אבל אני בעזרת השם הולך לחשוף סוד גדול, שכל אחד שישמע אותנו, הוא מקבל סוד לבית שלו, לחיים האישיים שלו. אבל זה יהיה אחרי שאני אענה על השאלה שלך. אתה שאלת איפה המשיח מתחבא. בפרק בישעיה הנביא ישעיה, הבאתי אותו לפניי.
פרק נ"ג, זה הפרק שאותו צדיק תלמיד חכם שהתייעצתי איתו הצביע על הפרק הזה, והוא אומר לי, הרבה לא חושבים נכון. אמרתי לו, מה הכוונה לא חושבים נכון? הוא אומר לי, בוא תראה מה ישעיה הנביא כותב, איך אמור להיראות בכלל המשיח. איך הוא אמור להיראות? אני, כשאתה שואל אותי בתמימותי, איך משיח אמור להיראות? בטח לומד כל היום תורה, זקן גדול יורד על פי מידותיו, בטח יש לו עדת תלמידים וכו' וכו'. אומר ישעיה הנביא, שים לב, דברים מצמררים. פרק נ"ג, אומר הנביא ישעיה, כל אחד יכול לראות את זה, לא תואר לו ולא אדר. אומר הנביא ישעיה דבר ראשון, פצצה. לא תואר, אין לו, הוא לא נראה יפה תואר. יכול לראות, ולא אדר, ולא אדר. ונראהו ולא מראה ונחמדהו. אין, הוא לא נחמד, הוא לא סימפטי, הוא לא בן אדם שאתה חושב שפתאום הוא המשיח, לא. אין לו, לא תואר לו ולא אדר. וממשיך הנביא ואומר, הנביא ישעיה, נבזה. מה זה נבזה? מבזים אותו, הוא בן אדם בזוי, אנחנו לא, איך אומרים, לא מעריכים אותו. וחדל אישים, חדל אישים זה, כל אחד יודע מה זה חדל אישים. אין לו איש מחובות, יש לו הרבה כאבים, וידוע חולי, הוא גם בן אדם מאוד חולה, הוא כמסתר פנים ממנו. זאת אומרת, אף אחד לא מסתכל עליו, מסתר פנים ממנו, אף אחד לא מסתכל עליו, מי חושב שהחולה הזה והבזוי הזה וכולי הוא יהיה. ולא חשבנו, אף אחד חד משמעית, לא חשבנו. זה כבר אומר לך שכל מה שחושבים, אם הנביא אומר ולא חשבנו, אז זה לא זה. אכן חוליינו הוא נשא וכולי, ואז ממשיך הנביא ואומר פצצה. ואנחנו חשבנו, איך אנחנו חושבים את מי שהולך להתגלות כמלך המשיח? נגוע. מה זה נגוע? סוג של גם מבחינת חולי, וגם מבחינת מעשים אשר לא יעשו. נגוע. מוכה אלוקים. מה זאת אומרת? מה הכוונה מוכה אלוקים? אנחנו חושבים שכל המכות שהוא מקבל זה מבורא עולם. למה? הוא עושה מעשים שלא יעשו, לכן הוא מקבל מכות מבורא עולם. מוכה אלוקים, הוא מעונה. זאת אומרת, הבן אדם הזה גם מעונה, ואנחנו משליכים את הכל על מי? על בורא עולם. שבגלל מה אותו אחד מקבל את המכות? בגלל המעשים הלא טובים שלו. זאת אומרת, אנחנו הוצאנו אותו מכל בדל מחשבה שהוא יכול להיות משיח. וכולי, הנביא פה ממשיך, אבל הנקודה פה ממש ברורה. מה ברור פה? שהמשיח הוא אדם שאנחנו לא מעלים בדעתנו, יכול להיות שהוא חולי, כאוב, בנוסף על כך הוא עושה כנראה מעשים שאנחנו חושבים אותו כעבריין וכולי, ואני גם יוכיח עוד יותר מזה, אני רוצה להגיד עוד יותר מזה. מי לנו גדול? הרי אנחנו אומרים משיח בן דוד, דוד מלך ישראל. כשהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא, שמואל ששקול כנגד משה ואהרון, משה ואהרון כתוב בתהילים, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, שקול שמואל כנגד משה ואהרון. כשהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא, לך ומשכת את משיח השם, הולך שמואל הנביא ומנסה לראות את כל הבנים של ישי, וכשהוא רואה את דוד, הוא בטוח שזה לא זה, זה עבריין, זה אדם שאני לא רוצה לספר מה המעשים שלו. לא יאמן. והקדוש ברוך הוא אומר, כן, כן, דווקא את האחד הזה שאתם חושבים שהוא לא רוצה להגיד מה, ושאתם חושבים שהוא לא בסדר, ושאתם רציתם שדובים יאכלו אותו והאריות, ורציתם רק להתפטר ממנו, ומדובר על ישי, ישי אחד מהארבעה שלא טעמו טעם חטא מעולם, אחד מהארבעה שמתו בעטיו של נחש. לא שמואל הנביא, לא ישי אבי דוד, אף אחד לא חשב שהנבזה הזה, המסכן הזה, המוכה הזה, הבזוי הזה, אסור להגיד העבריין הזה, הוא יהיה המשיח. הוא יהיה משוח לדוד מלך ישראל.
ואפילו שמואל הנביא לא חושב על זה. תבינו, אין לנו מושג אפילו בדרגתו של שמואל הנביא. אין לנו מושג בישעיה ודוד מי הוא היה. אנחנו רק יכולים להגיד מה שהמדרשים אומרים. אין לנו קצה של מושג בגדלותם של אותם אנשים. והם רואים את דוד ובכלל אין להם אפילו קמצוץ של אחוז שהוא יהיה המלך והוא יהיה משיח השם. וכך אחד לאחד הולך להיות עם המשיח. זאת אומרת שלאף אחד אין קמצוץ. אז אם אתה שואל אותי איפה הוא מתחבא, אין קמצוץ. אבל אני רוצה להגיד לך יותר מזה. בישעיה הנביא, דף י"א, אתה רואה, שמתי לי את הסימן. כן. אומר דוד המלך, אומר ישעיה הנביא, דבר אחד שיהיה למשיח. אמרנו נבזה חדל אישים, יחשבו שהוא בזוי, הכל. אבל יהיה לו דבר שאין אותו כמעט לאף אחד. לא כמעט, אין אותו לאף אחד. יהיה לו דבר אחד מיוחד במינו. ומה הדבר המיוחד במינו? ונחה עליו רוח השם, וכולי, הוא מריך, ואז הוא מעורר, והריחו, פרק י"א, בישעיה הנביא, אומר הנביא ישעיה, והריחו ביראת השם, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח. הוא לא יתייחס למה שהוא רואה בעיניים, הוא לא יתייחס למה שהוא שומע באוזניים, עם הריח הוא יריח את הבן אדם, והריחו ביראת השם. מי שיש לו יראת השם, יוכל להתקרב למשיח. מי שאין לו יראת השם, הוא יריח אותו. יהיה לו חוש ריח, שאין אותו לאף אדם בעולם. חוש ריח מפותח מאוד, חוש ריח מיוחד מאוד. מי האדם הזה? אני לא יודע. איפה הוא מתחבא? אני גם לא יודע. אבל הנה הנתונים. אלו הנתונים מישעיה הנביא, מה שהוא אומר על המשיח. אז הרב, לפי מה שהרב אומר, זאת אומרת, הוא יריח מי שיש לו יראת שמיים? כן. או שהוא בעצמו יש לו גם יראת שמיים? הוא ודאי, אבל הוא יריח, יהיה לו, בחוש ריח, הוא יריח מי שיש לו יראת שמיים. אני מבין מה שאומר. אז הרב, אחרי כל מה שהרב אומר לנו, והרב ככה הסביר לנו על המשיח, הסביר לנו על חוש הריח, מה תכלס אנחנו עושים, הרב? מה באמת, איך אנחנו יכולים להתקדם? איך מה שהרב אומר יכול לעזור לנו? שהמשיח יתגלה, איך אנחנו, זה לא... אנשים מפחדים, הרב, אנשים שומעים את זה, אני שומע מה אנשים אומרים, אנחנו שומעים תגובות, אנשים בלחץ, אנשים בפחד. איך אנחנו יכולים לא לפחד מכל המצב הזה? השאלה היא כזאת, זאת אומרת, ודאי יש פחד, ואני מתפלא על אנשים שלא מפחדים. אני מתפלא על אלה שחיים רגוע, על אלה שלא מפחדים. הפחד חד משמעי מוצדק, אבל אני רוצה אולי לתת היום, פה בסייעתא דשמיא, סוד נפלא, מספרי הקודש, מספרי הסוד שהבאתי לפניי, שהסוד הזה, שאמרתי מקודם שאני הולך לגלות לכל אחד לבית שלו, הרי לכל אחד, חוץ מהמצב הכללי ששורר הפחד, אני רוצה להגיד לך לירון, שבשבועות האחרונים, הטלפונים והאנשים שבאים, ואני שומע אותם, ואנשים יש להם מעבר לצרת הכלל, יש את צרת הפרט. זיווגים, בריאות, פרנסה, שלום בית, צרות מצרות שונות ומשונות. אם דיברנו על הריח, אני רוצה להגיד לך סוד נפלא, שקשורה גם לפרשת השבוע שקראנו, דבר נפלא ביותר. לפני שבוע, לא בשבוע האחרון, לפני שבוע, קראנו על מזבח שהיה בבית המקדש. הדברים, מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו, צריך לאחוז ראש, ואיך אומרים, אני בטוח שהמאזינים שלנו הם חכמים, והצופים שלנו חכמים ונבונים, כמי שחס וחלילה אין לו בינה ושכל, אין לו מה להמשיך לשמוע אותי עכשיו. אני בטוח שכל אחד, למה? כמה שאני הולך בסייעתא דשמיא, לא ממני, מהספרים הקדושים להגיד, זה סוד גדול מאוד שייתן מענה להרבה מאוד אנשים שיש להם בעיה שמעיקה עליהם.
אומר... לפני שהרב ישתף אותנו, למי אין בעיה שמעיקה עליו? למי אין במיוחד, כמו שהרב אומר, עם כל מה שעובר, כל אחד עם האיסורים האישיים שלו, במיוחד שאנשים בפחד ובחרדות במיוחד וכל האיסורים האישיים, אז חברים יקרים, תשתפו את החברים שלכם, כי הרב הולך לגלות בשידור חי סוד גדול איך להינצל כל אחד מהצרה האישית שלו בעזרת השם. הסוד בעצם, כדי שיבינו את מה שאני אומר, הסוד הוא דבר מאוד פשוט וקל ליישום. אבל לפני שנסביר כמה הוא קל, נסביר קודם כל על הסוד. יש פה דבר כזה, בפרשה של פרשת תצווה, קראנו על המזבח. איזה מזבח? אני מדבר על המזבח הפנימי שנקרא מזבח הזהב, מזבח הקטורת. בעוד שמנורה היה לנו רק אחד בבית המקדש, אחת, מנורה אחת, שולחן לחם הפנים אחד, ארון אחד, מזבח היה לנו שניים. והשאלה שנשאלת, למה צריך שני מזבחות? אחד פנימי ואחד חיצון. בחיצון הוא נקרא מזבח הנחושת, ובחיצון היו מקריבים קורבנות, ולכן שמו מזבח. מה הכוונה? היו מקריבים עליו קורבנות מלשון זבח, לכן הוא היה נקרא מזבח. הפנימי, מה היו מקטירים עליו? רק קטורת. ואם מקטירים על המזבח רק קטורת, למה הוא נקרא מזבח? מה המיוחדות שלו? מה המזבח הפנימי? מחציתו בבוקר או מחציתו בערב? 365 מנים היו בה. מה מונח בקטורת? אנחנו הרי נמצאים, לירון היקר, נמצאים בתוכנית שם האדם. תוכנית של שמות, תוכנית של חוכמת האותיות. ואני השבוע, פעם אולי הראשונה, שהתבוננתי ואמרתי לעצמי, שמשון, תעמוד רגע, למה לקטורת קוראים קטורת? שאלתי את זה בשיעור בבית כנסת עולה בבל ביוסף חיים, בשיעור יום שלישי, השיעור שלי הקבוע, וחלק אומרים לי בגלל שמקטירים, בגלל העשן. אמרתי להם, כל העשן וכל המקטירים זה בגלל שקוראים לזה קטורת, אתם קוראים לזה מקטירים. מה מונח במילה קטורת? שהקטורת עצמה היא סוד עצום. למה היא סוד עצום? כי בבית המקדש, ביום המיוחד ביותר, שהוא יום הכיפורים, ביום שהשטן לא שולט, ביום שנאמר עליו ימים יוצרו ולא אחד בהם, שטן בגימטריה 364, השטן בגימטריה 364. יש לנו 365 ימים בשנה. יום אחד, הגימטריה של השטן 364. זה פחות יום אחד. אומרים חז"ל, בספרים הקדושים, יש ימים יוצרו ולא אחד בהם, ביום כיפור השטן לא שולט. ביום הזה, עיני עם ישראל נשואות לדבר אחד. לרגע שהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, ואז הוא מקטיר שם קטורת. איזה קטורת? ו3 מנים יתרים היו בה כל יום, שמהם מכניס כהן גדול ביום הכיפורים, ואז כתוב שהוא היה נכנס, אם היה מתמלא עשן, כל עם ישראל היה, ברוך השם, התכפר לנו. אבל אם לא היה כל מתמלא עשן מהקטורת, עם ישראל היה בעצבות גדולה, כי היו יודעים שלא יתכפר להם, ושהכהן הגדול שנכנס לפני ולפנים ימות באותה השנה. רחמנא ליצלן. אז מבינים שלעשן ולקטורת יש סוד גדול. אבל בסדר, סוד גדול. מה זה הקטורת? מה זה הקטורת? ואת הסוד הזה אני רוצה לגלות לכם, אחים ואחיות יקרים, ולמה היו צריכים שני מזבחות. אם תשימו לב, כל כלי המקדש כתובים תרומה, תצווה. הדבר האחרון, לכאורה המזבח של הקטורת, מזבח הקטורת, מזבח הזהב, מזבח הפנימי, היה צריך להיות כתוב ביחד עם כל כלי המשכן. הוא לא כתוב ביחד. הכל כתוב, לאחר מכן כתוב בגדי הכהן הגדול, בגדי הכהן הגדול, שמלכתחילה חשבתי שהתוכנית היום תהיה על הבגדים שלו, עם הסודות של הבגדים שלו, אבל מאורעות הזמן לא מאפשרים לי כרגע לעשות על זה תוכנית. אבל הקטורת, מזבח הקטורת, כתוב בסוף,
למה בסוף? תכניס אותו עם כל כלי המשכן. מי מגלה לנו את הסוד? זוהר הקדוש. זוהר הקדוש אומר, רבי שמעון בר יוחאי, מגלה לנו סוד נפלא ונורא. אומר הזוהר הקדוש, שהמזבח הקטורת כתוב בסוף, למה? אחרון חביב. כיוון שהקטורת חביבה לפני הקדוש ברוך הוא כל כך, ויש בזה סוד גדול, כפי שעוד רגע אני אשתדל לחשוף לכם, לפי ההבנה הפשוטה, שוב, אנחנו לא נכנסים לסתרי קבלה, לא נכנסים לסודות עמוקים, אבל ברובד הפשטני של הקבלה, הקטורת חביבה לפני הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מאוד. למה? ומה מגלה לנו המילה קטורת? מה הפירוש של המילה קטורת? אומר הזוהר הקדוש, בואו ראה כמה הקטורת חביבה, שבמזבח החיצון נעשים 13 מיני קורבנות, ואפילו אחי מקומו בחוץ. אפילו שעושים 13 מיני קורבנות, המזבח ההוא בחוץ. ואילו במזבח הזהב עושים קטורת בלבד, אומר הזוהר הקדוש. ומקומו איפה? בפנים. בפנים בהיכל. שואל הרקנתי, אחד מהראשונים, מה יש בחוש הריח? למה? מה הכוונה חוש הריח? מה מיוחד בקטורת? כתוב שהקטורת, אם נסתכל בה, האותיות שמופיעות אחרי המילה קטורת, זה יש לנו קט' ר' ת', מה האותיות שמופיעות אחריהם? נקבל את המילים ר', י', ש' וא', אחרי ת' מגיע עוד פעם א', זאת אומרת האותיות... בסדר רץ, כאילו... בסדר רץ, בדיוק. אחרי ק'? לא. אחרי ק' ר', אחרי ט' י', אחרי ר' ש', ואחרי ת' שוב מגיעה א'. אם כך יוצא לנו 4 אותיות, ר', י', ש', א', כמו רשע. ועם מה היו מכניסים את הקטורת? עם כ'. איזה עוד בא אחרי כ'? למד. יפה מאוד. קח את האותיות ר', י', ש', א', למד, יוצא לנו המילה ישראל. זאת אומרת, הקטורת מגינה על ישראל. עוד לא אמרתי למה קוראים לה קטורת. כל זה מהזוהר הרב? כל זה מהזוהר ומהספרים הקדושים עוד. עכשיו, אם ניקח את המילה קטורת, היא בגימטריה 729. 729. אנחנו אומרים, פסוק, קבל רינת עמך, סגבנו תארנו נורא. ראשי תיבות, קרא שטן. קרא שטן, כמה הוא בגימטריה? 729. וואו. כמניין של קטורת. זאת אומרת, אחים ואחיות יקרים, שהקטורת קורעת את השטן. אבל למה קוראים לזה קטורת? זה אני רוצה להבין. למה? היום אם אנחנו מדברים על תוכנית שם האדם, ואנחנו רוצים להעמיק ולהבין, כמו כל החכמים שנמצאים איתנו ביחד בתוכנית, חכמים וחכמות שנמצאים איתנו ביחד בתוכנית, רוצים להעמיק למה קוראים לה קטורת קטורת, בואו תראו דבר נפלא. כותב בספר תורת חסד, דבר נפלא ביותר, שהקטורת עיקרה פועלת על חוש הריח. דיברנו על המשיח והריחו ביראת השם, זה זרק אותי ישר לקטורת שפועלת על פי הריח, רק ריח. כתוב על הקורבנות, ריח ניחוח אישה להשם. זאת אומרת שגם בקורבנות יש פעולת ריח, אבל בקורבנות יש גם בשר, יש גם דם, יש עוד דברים בקורבנות. בקטורת נטו ריח. 11 סממנים היו בה. היה בזה 11 סממנים, ועם חיסר אחת מכל סימניה, מה הדין עם חיסר אחת מכל סימניה? חייב מיטה. חייב מיטה, זאת אומרת, הקטורת יש בסוד, ואנחנו חייבים להבין את הסוד הזה. וברגע שנבין את הסוד הזה, נוכל להציל את כל בתי ישראל ואת כל עם ישראל, בכל מקומות מושבותיהם, בארץ ובעולם. לפני שבאמת הרב הסביר לנו, אנחנו רוצים באמת להבין, אנחנו צריכים להקריב קטורת, הרב יסביר לנו כאילו מה עושים, מה זה עוזר, מה אומר לנו הקטורת? אנחנו צריכים להקטיר קטורת, אבל אני אסביר איך מקטירים את הקטורת. אני רוצה להסביר פה איך אנחנו הולכים כל בית בישראל להקטיר קטורת. שלא יבינו שאני הולך לעשות איזה... תקשיבו עד הסוף, שלא יתחילו לדמיין מה אני הולך לעשות. סקרן אותנו כבוד הרב. זאת אומרת, קודם כל, אבל לפני שאנחנו נגיד איך.
כל הפעולות של הקטורת, הפעולה היוצאת מהם המרכזית והחשובה ביותר, זה עניין הריח. ולכן, למה? כי כל החושים האחרים זה חושים גשמיים. החוש שהוא רוחני, ולכן קוראים לו ריח, זה חוש הריח. למה קוראים לו ריח? רוח? רוחני, מלשון רוחני. אז זה מישוש, זה ראייה. ולכן אדם הרי מורכב מגוף ונשמה. כשאנחנו מקריבים קורבן, זה בבהמה. בבהמה זה גוף. גוף כנגד גוף. לכן הוא נקרא מזבח החיצון. איפה מקריבים קורבן? במזבח החיצון. למה? חיצוני. גוף זה דבר חיצוני. את הקטורת שזה קשור לריח, קשור לנשמה, איפה מקריבים? במזבח הפנימי. למה? כי הנשמה היא פנימית, זה דבר שלא רואים, זה דבר רוחני. לכן, במוצאי שבת, אנחנו מריחים בסמים. למה מריחים בסמים? בשביל שהנשמה הולכת מאיתנו. שאלו אותי אתמול בשיעור, דבר נפלא ביותר, הרב, מוצאי שבת, יפה מאוד, בסמים. למה בברית מריחים בסמים? אמרתי להם שכתוב, היות וברית זה קשור גם לשם האדם, כי נותנים לתינוק את השם, אז מצאתי פעם באחד הספרים דבר נפלא ביותר, סוד גדול מאוד. למה נותנים את השם של הילד בברית? למה לא נותנים את השם של הילד בשבת? הוא נולד באחד מימי השבוע, תן לו את השם בשבת, אחרי זה תקיים עוד ברית קודש ותיתן לו, ותעשה את הברית בלי קשר לשם שלו. למה הברית שם קובעים לו את השם? למה? והעניין הוא כתוב בספרים הקדושים שהנשמה של הילד יורדת בברית. ולכן השם זה כבר אותיות נשמה, מה שאמרנו, נופל לילד רק בברית. ולכן בברית גם מריחים בסמים. למה? מגיעה פה נשמה, נשמה קשורה על הריח. אז לכן בברית. אבל זה במאמר המוסגר, אני חוזר לעניין הקטורת. כל הכפרה של עם ישראל תלויה בקטורת. כל הכפרה של עם ישראל תלויה איפה? ביום הכיפורים. כיפורים, כפרה, מה עושה את זה? הקטורת. ואם ככה, אנחנו רוצים להבין שלכן הקטורת הייתה דקה מן הדקה. למה? בגלל שככל שהוא יותר דק אין לו אחיזה במציאות הגשמית, והוא קשור נטו למציאות הרוחנית. אם ככה, אומר הזוהר הקדוש, ואני מקריא לכם, אותו עשן שהיה הכהן רואה בקטורת, היה רואה אותיות שם הוויה הפורחות באוויר, ובוקות את הרקיעים, ומשמחים את השכינה, ומתקנים כל מה שצריך לתקן. אז אם כך, אומר הזוהר הקדוש, והוא שואל במפורש, למה הקטורת מצילה ממגפה? ואני אומר גם במלחמה, למה הקטורת יכולה להציל אותנו? כשהרי הקדוש ברוך הוא אמר לאהרון הכהן, כשהתחיל הנגב בעם ישראל, קח את הקטורת, הולך מהרת הקטורת. אומרים חז"ל מדרש תנחומה, מביא אותו בתורת חסד. מלאך המוות היה קוצר בעם ישראל ומחבל בהם, מלאך המוות. ואהרון עמד בין החיים ובין המתים. אמר מלאך המוות לאהרון, הניחני ואעשה שליחותי. עזוב אותי, יש לי תפקיד מבורא עולם. עזוב אותי. אמר לו אהרון, אותך שלח בורא עולם, אותי שלח משה רבינו. לי יש בוס, לך יש בוס. ומי גובר על מי? יכל מלאך המוות להגיד לאהרון הכהן, מה יכל להגיד לו? הרי הבוס של משה רבינו זה גם בורא עולם. אבל אהרון הקדים תרופה למכה, מה הוא אומר לו? אומר המדרש תנחומה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא ומשה כרגע יש להם פגישה. איפה? באוהל מועד. בוא איתי ביחד, נשאל מי קודם למי. המלאך המוות לא רצה ללכת, תפס אותו אהרון, אומר הזוהר הקדוש, אומר המדרש תנחומה, אחזו במותניו והוליכו. אחזו במותניו והוליכו, הוליך אותו. אמר לו בוא נשאל, וככה אהרון עצר את המגפה. אומר הזוהר הקדוש, מגלה לנו את הסוד, מה מונח במילה קטורת. אומר הזוהר הקדוש, בראשית באונקלוס גם כן, אומר הזוהר הקדוש, מה קרה בזמן המגפה עם הקטורת? מלאך המוות לא יכל לקטרג. שואל הזוהר הקדוש, למה מלאך המוות לא יכל לקטרג? מה הפירוש של המילה קטורת? קטירה. קטירה פירושו קשור. כשאתה מקטיר קטורת,
אתה קושר את השטן, קרא שטן, אתה קושר אותו, הוא לא יכול לקטרג, הוא לא יכול לעשות, שטן זה מלאך המוות, הוא הסמ"ם, הוא מלאך המוות, הוא השטן. כשאתה קושר אותו, הוא לא יכול לעשות כלום. הקטורת, מה היא עושה? קושרת את מלאך המוות. אומר הזוהר הקדוש, רי"ח, סמ"ם נקשר כאילו בבית אסורים, הזיקים בידיים, ברגליים, הכל אתה קושר את הסמ"ם. ומה קורה עוד דבר? פעמיים, גם בבוקר, גם בערב, אתה קושר את מלאך המוות, אתה קושר את השטן, אתה קושר את הסמ"ם, אתה קושר את עצמך לבורא עולם. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם. אחים ואחיות יקרים, פה מגיע הסוד, זה לא פצצת אטום, זה מימן. אומר דוד המלך לבורא עולם, שהיה לנו את בית המקדש, אז מה? שהיה לנו את בית המקדש, אז היה לנו קטורת, יכלנו להילחם נגד השטן. אבל מה נעשה היום? היום אין לנו בית מקדש, איך אנחנו מקטירים קטורת? אומר דוד המלך, קיבל סוד מהקדוש ברוך הוא, אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, תיקון תפילתי כתורת לפניך, מסת כפיים מנחת ערב, הקשיבה לכל שבי, מלכי ואלוהי כי אליך אתפלל. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, שהתפילה שלנו תהיה כקטורת. למדנו מזה שני דברים, אחים ואחיות יקרים. אתם רוצים לעצור את מלאך המוות? אתם רוצים לעצור ולקשור את השטן מלעשות לכם בלגן בבית? תפילה ולקרוא את הקטורת. זה הפירוש, תיקון תפילתי כתורת לפניך. אתם תקראו את הקטורת בבוקר ובערב. מלאך המוות לא יכול להיכנס, שטן לא יכול להיכנס, סמ"ם לא יכול להיכנס, נקשור, נכון יש פחד, יש מלחמה, יש דברים, אבל בואו כולנו נשתדל באמירת הקטורת בבוקר ובערב, גם נשים יכולים לקרוא את הקטורת. אז זאת אומרת, הרב מדבר גם לקרוא את הקטורת, וזה גם שהרב מדבר תיקון תפילתי כתורת לפניך, זה גם התפילה האישית? כן. גם להתפלל. גם להתפלל. ככל שאנחנו נרבה בתפילה, ככה הקדוש ברוך הוא יגן ויושיע לכל עם ישראל. הרב, עוצמתי ומחזק ביותר, אין מסר יותר מחזק מזה, במיוחד עכשיו להדגיש את העניין הזה, איך להינצל מחבלו של משיח, ואיך לא לפחד ולהינצל כל אחד מהעניין האישי שלו. הרב, בקצרה, אנחנו לקראת סוף התוכנית, רוצים לשמוע את הרב, ברוך השם יוצאים לחוגי בית, לא רק הרב, גם עוד מרצים ורבנים מערוץ 2000, מה בעצם הרב עושה בחוגי בית? בחוג בית שאנחנו באים, קודם כל אנחנו פוגשים את האנשים. זה אינו דומה שמיעה לצפייה, אינו דומה ראייה לצפייה. כשאנחנו באים, אז אפשר להרגיש את האנשים. אנשים נמצאים, אנחנו בסייעתא דשמיא, בכל הרצאה, תמיד ההרצאה בדרך כלל מדברת על שם האדם, על חוכמת האותיות. אנחנו אומרים מה זה א' ומה זה מ', וכן על זה הדרך האותיות. ואז במילא מבינים, אם לאחד קוראים משה, לשני קוראים שמואל, לזאת קוראים שושנה, לזאת קוראים נחמה, מה זה אומר לנו האותיות? למה לזה קוראים ככה? מה זה משפיע עלינו האותיות? אתה מגלה להם פה את כל מה שלוחת אני אומר מה זה אומר, ואת כל זה אנחנו עושים בחוגי בית, ואז כל אחד גם כן מהמשתתפים יכול לשאול על השם שלו דברים שהוא רוצה להבין. אין ספק שזה ערב עוצמתי ומרגש. כל היופי פה, זה נקודה מאוד מאוד חשובה לסיום, אני חייב לשתף אתכם, שזה ללא עלות. ללא התרמה, ללא הוראות קבע, 100% בשבילכם, המאזינים והצופים של ערוץ 2000, במיוחד המאזינים והצופים של התוכנית שלנו, שם האדם, ושתבינו גם דבר נוסף, הלוז של הרב הוא פשוט מפוצץ, אין לי מילה אחרת להגיד, ועם כל זאת, ותבינו, יש לנו גם הרבה חוגי בית שכבר נסגרו לרב, אבל זה במטרה למען הזיכוי הרבים, למען המצב, לעזור לעם ישראל, לחזק את עם ישראל, ולתת לכם כלים איך להתמודד, כל זה סביב השמות שלכם, סביב האותיות. תודה רבה לרב. לפני שאתה אומר לי תודה רבה, אני רוצה ציטוט ב10 שניות מהזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש ככה, לפי מה שדיברנו. אמירת פיתום הקטורת, אני מקריא מהזוהר הקדוש, ברית כרותה לפני הקדוש ברוך הוא. שכל מי שמתבונן וקורא בכל יום את מעשה הקטורת, אומר הזוהר הקדוש, יזכה לעולם הזה ולעולם הבא. וינצל מכל דברים רעים ופגעים רעים וממידת הדין, ולא יוזק כל היום ההוא, כי אין הסמ"ם יכול לשלוט עליו, ואז ינצל מכל הדינים שבעולם, ואפילו מדינה של גיהנום. מסיים הזוהר, אם אדם היה יודע מה הקטורת יכולה לתרום לו לחיים, הוא היה עושה מהקטורת כתר לראש שלו.
אז הרב, אין מסר יותר מחזק, הזוהר הקדוש, קטורת כל יום, פעם אחת בבוקר, פעם אחת בערב, פעמיים ביום, לא רק גברים, גם נשים. אני מזכיר לכם, הטלפון לחוגי בית זה 03-550-97, 03-500-5097, חוגי בית. חשוב לי לציין שוב פעם, למי שהצטרף אלינו, לצופים היקרים, לצופים החדשים, הערב ללא עלות, ללא התרמה, ללא הוראות קבע, 100% למען עם ישראל, למען זיכוי הרבים. הרב במיוחד מגיע אליכם, ולא משנה איפה אתם גרים, אתם רק צריכים להביא את החברים. תודה רבה לרב שמשון פוקס, מומחה לשם האדם, מגיד המשרים, חיזקת אותנו, קטורת, נתחזק בזה ובעוד עצות נפלאות שקיבלנו, שיהיה רק בשורות טובות, המשך שבוע טוב, וניפגש בעזרת השם בפעם הבאה.